אז ערב טוב, התכנסנו כאן הערב כדי לשמוע את יניב, שמדבר על עבודת התזה שלו לתואר השני, ולפני זה אני אגיד שהארגון הישראלי לפסיכותרפיה גופנית שמזמין אותו, אני מיכאלה מעוז, יושבת ראש הארגון, אני חושבת שכולנו נרגשים למעמד, גם כדי לשמוע את יניב כי אנחנו מאוד אוהבים אותך, וגם כי כמו שמישהי אמרה פה כבר הנושא מרתק. אז אנחנו נפגשים לשעה וחצי, אנחנו נפגשות כדי לשמוע את יניב. יניב תכף יגיד על עצמו מה הוא הולך להגיד לנו פה, רק הערב מבוסס על עבודת ה-MA שלו, בדרכו להרחיב אותה גם לדוקטורט. יניב מטפל בפסיכותרפיה גופנית בשיטת הביוסינתזה, רק מביא עולם עשיר, עולם ומלואו, וכרגע הוא דוקטורנט בחוג לייעוץ והתפתחות האדם שבאוניברסיטת חיפה. על המחקר עצמו יניב יגיד עוד רגע עוד משהו. אני רוצה להגיד שהערב מוקלט, אוקיי, ואנחנו נשתמש אחר כך בהקלטה, גם יניב וגם הארגון, אוקיי. אני מזמינה שוב, כולנו מזמינות לפתוח מצלמות, ויהיה פעמיים זמן לשאלות. אם למישהו יש שאלה שהוא חושש שהוא ישכח, או מישהי חוששת שתשכח, אז כתבו בזום ואנחנו נאסוף אותם. אז יכול להיות שמה ששווה לנו לעשות זה להתחיל ולקחת אוויר, אני רואה את יניב, להתחיל ולקחת אוויר, ולעזור לכולנו להחזיק את הערב, ואת הריכוז, ואת הסקרנות, ואת ביחד. אז יניב, צחק אותה. תודה רבה, תודה מיכאלה. אני מאוד מתרגש, מאוד שמח לראות כאן פרצופים, אנשים, נשים, נשמות שאני מכיר, זה עוזר לי, וגם שמח לראות פרצופים שאני לא מכיר, זה מאוד משמח אותי. אז אני ממש אני אשתף את המסך, ואנחנו פשוט נצלול לעניינים. זאת עבודת מחקר, אני בעצם אציג את עבודת המחקר שלי, שעבדתי עליה בשנתיים האחרונות במסגרת התואר השני באוניברסיטת חיפה. אני מאוד מוקיר ומעריך את ההזדמנות שנותנים לי שם לחקור את התחום שלנו, התחום של הפסיכותרפיה הגופנית. זהו, אז נתחיל. נראה שכולם רואים והכל עובד. כן, רואים? אני פחות אראה את הריבועים בזמן המצגת, אבל מיכאלה תעזור לי, ואנחנו גם נעשה הפסקה לשאלות, מחשבות, תהיות, רגשות, מה שיעלה. אוקיי, זה משהו שאין לו מילים, זאת הכותרת שבחרתי, והיא ציטוט בגלל שזה ציטוט של אחת המרואיינות שהשתתפה במחקר, אנחנו תכף נרחיב על זה. לא יכולתי להכניס את כל העבודה על הערב הזה, כן השתדלתי להכניס את הדברים הכי חשובים ומעניינים, אז תהיה לנו פתיחה קצרה, ואז אני אציג את הפסיכותרפיה הגופנית מזווית יותר מחקרית, זה ככה ייתן לנו את הרקע, ומשם אנחנו נעבור לממצאי המחקר עצמם, שמבוססים על רעיונות שערכתי עם מטופלים ומטופלות בפסיכותרפיה גופנית, ובסוף שוב נשאיר זמן לשאלות. אז בואו נתחיל. ואנחנו נתחיל באמת עם ציטוט של אחת המשתתפות, ואני אשמח אם מישהי ירצו להקריא. יש מתנדבת או מתנדב? אני יכולה. ליאנה, אני יכולה. יאללה.
מה שרשום, לא, לא, הנה. טליה. אנחנו יכולים לדבר שעות, בלה בלה בלה, אבל התמצית של הטיפול הזה זה לא המילים. זה משהו אחר שאין לו מילים. זה כמו אהבה. אין לי איך להסביר את זה אפילו, זה בגוף. ואז מגיעים למקום הרבה יותר עמוק, מגיעים לשורש. הגוף יודע הכל. הגוף יודע את כל הדברים שהראש אין לו מושג מהם. תודה. אמ, אז אלו מילים של אחת המרואיינות שהשתתפו במחקר. היא כאן מכונה טליה, כל השמות שאתם תראו הערב הם בדויים בשביל לשמור על האנונימיות של המשתתפות. וכל הממצאים במחקר בעצם מבוססים על התשובות של המרואיינים. אנחנו נפגוש עוד ציטוטים לאורך הערב. כן חשוב לי לציין כאן שהמילים האלה של טליה בעצם מתכתבות עם התיאוריות המרכזיות בפסיכותרפיה גופנית ובכל הגישות של פסיכותרפיה גופנית שרואות בגוף כמקום הממשי שבו מתרחשת החוויה, וזה ככה ממש מזקק את המהות של מה שאנחנו עושים מבחינתי. אז זה ככה להכניס אותנו לאווירה. אז המחקר שבו אנחנו עוסקים היום, הערב, עוסק בחוויות הטיפול בפסיכותרפיה גופנית. זו פעם ראשונה שזה נעשה בישראל, ובואו נראה רגע למה זה בכלל חשוב. אז נושא חוויית המטופל בפסיכותרפיה נוגע לאופן שבו המטופל חווה את הטיפול שהוא מקבל, וזה חשוב כדי להבין טוב יותר את חוויית המטופל, ועוזר לנו להבין טוב יותר את השפעות הטיפול שאנחנו מעניקים. אנחנו רוצים בעצם להבין מה עובר על האדם שאנחנו מטפלים בו, או מה קורה כשאנחנו משתמשים איתו בהתערבות מסוימת. זה גם מסייע בהעמקה של ההבנה של הטיפול, הפרקטיקה הקלינית וההיבטים האתיים של העבודה שלנו. זה חשוב מאוד להנגשה של התערבויות אפקטיביות וזיהוי חסמים או חוויות שליליות, תוצאות לא רצויות, כן, בשביל להבין מה לא עובד, או מה אנחנו חושבים שעובד, אבל בעצם לא משיג את התוצאות שאנחנו מבקשים. ותקוותי גם שזה יתרום לבסיס המחקרי של הפסיכותרפיה הגופנית, ועשוי לסייע בקידומה כמתודה טיפולית לגיטימית, שראויה להכרה מצד מוסדות המדינה. רק הערה על ה-BBT, הקיצור הזה הוא בעצם של Body Psychotherapy, כן? פסיכותרפיה גופנית. במהלך ההרצאה אני אשתמש בזה לחילופין כל הזמן, אז תזכרו שזה בעצם אותו דבר, BPT, פסיכותרפיה גופנית. אוקיי. המחקר הזה בא לחקור את חוויות המטופלים שבוחרים לקבל טיפול בפסיכותרפיה גופנית. אני אישית נחשפתי לראשונה לפסיכותרפיה גופנית בשנת 1998, way back, ומאז היא מהווה חלק בלתי נפרד מהחיים, גם האישיים וגם המקצועיים שלי, ככה שאני מגיע למחקר הזה עם ניסיון גם של מטופל וגם של מטפל. המחקר בעצם מבקש להבין ולנתח את החוויות של המטופלים, שהשאלות המחקר המרכזיות הן כיצד מטופלים בפסיכותרפיה גופנית מתארים את החוויות הטיפוליות שלהם, מה הניע אותם, מה מניע מטופלים לבחור בפסיכותרפיה גופנית, כיצד המטופלים בפסיכותרפיה גופנית מתארים את ההשפעות של הטיפול, ומה בחוויות שלהם מייחד את הטיפול בפסיכותרפיה גופנית מטיפולים אחרים. בעצם יש כאן 4 שאלות מרכזיות: מה מביא אנשים לטיפול, מהם החוויות בטיפול, מה ההשפעות של הטיפול ומה מייחד את הטיפול. ועם זה ככה יצאתי לדרך. עכשיו ניתן רקע קצר על פסיכותרפיה גופנית, כי זה באמת צריך ערב נפרד בשביל זה, אבל כן חשוב לי לתת קצת רקע, ולפסיכותרפיה גופנית היא מין מטריה כזאת שכוללת המון גישות, ויש לה גם כל מיני שמות, זה חלק מהייחודיות שלה בתחום הפסיכותרפיה, וזה גם חלק מההתהוות שלה כשדה טיפולי מאוחד. אז היא גם ידועה כפסיכולוגיה סומטית, Somatic Psychology, פסיכותרפיה ממוקדת גוף,
body-centered psychotherapy ופסיכותרפיה מוכוונת גוף, body-oriented psychotherapy. כל אלה בעצם זה שם אחר לאותו דבר, שאנחנו מדברים גם על פסיכותרפיה גופנית. זה לא אני אומר, זה לקחתי את זה ממחקרים שמצאתי. אז אנחנו נדבר רגע על מה זה בעצם פסיכותרפיה גופנית, היא מונח כללי לפסיכותרפיות שמתמקדות בעבודה עם ודרך מציאויות גופניות, ורואות בגוף כלי לחקירה ותקשורת. זה לא אומר שזה רק זה, אבל זה כן חלק מהותי בטיפול. זה טיפול שרואה את האדם כשלם ומתייחס לכלל חלקיו, גם הנפשי, הגופני, הקוגניטיבי, הרוחני, בהתאם לפן אשר נמצא כנגיש ביותר ברגע נתון ומאפשר יצירת קשר. שוב, חלק ממהות העבודה. והשנה יצא ספר חדש שבאמת מנסה לאחד את כל הגישות ולהנגיש את הפסיכותרפיה הגופנית. הספר של אולפרד גוטר, והוא שם מנסה ממש לתת הגדרה כללית, פשוטה. פסיכותרפיה גופנית היא טיפול המשתמש באמצעים גופניים ופסיכולוגיים כאחד. אני מוסיף כוכבית, שבאמצעים גופניים הכוונה היא להכל. זאת אומרת, ממש רק להביא את תשומת לב לנשימה, ועד ממש קמים, עושים תרגילים, עבודה עם מגע, עבודה עם אנרגיה, כן? כל הדבר הזה נכנס שם בתפיסה שלי. אוקיי, עכשיו נסתכל קצת על ההיסטוריה. אז יש לנו כאן בעצם הרבה דמויות שבטח אתם מכירים. הפסיכותרפיה הגופנית היא בעצם בעלת היסטוריה של למעלה מ-100 שנה, והשורשים שלה מגיעים בין היתר לפייר ז'נה, שהיה רופא וחוקר שגיבש עקרונות בסיסיים של פסיכותרפיה גופנית בעבודה שלו, לפרויד, אבי הפסיכואנליזה כמובן, שאמר כבר ב-1923 שהאגו הוא בראש ובראשונה גוף אגו. לאלסה גינדלר, שהייתה מורה להתעמלות בברלין, והגישה שלה התמקדה בהבאת מודעות מלאה לגוף, לתנועות ולתחושות. וזה אצלה, מבחינתה, היה הבסיס לתרגול, ששם הייתה תשומת לב לנשימה. היא השפיעה מאוד על כל הגברים שפעלו באותו זמן, הפסיכולוגים והפסיכואנליטיקאים של אותה תקופה, והייתה לה השפעה מאוד גדולה, שהיום מקבלת את ההכרה שמגיעה לה. וכמובן רייך, שפיתח את הפסיכותרפיה המוכוונת גוף, ונחשב למייסד הפסיכותרפיה הגופנית בת ימינו. אז אנחנו נצטרך הרבה יותר מהזמן שיש לנו הערב, כדי לתת במה ראויה לכל מי שאתם רואים פה, אבל כן היה לי חשוב לפחות להזכיר אותם ולהראות אותם, וכמובן שיש עוד רבים וטובים שלא כאן, ושגם נטלו חלק וגם ממשיכים גם היום לקחת חלק בהתפתחות התחום. אז כן חשוב לפי דעתי להבין שלפסיכותרפיה הגופנית יש שורשים עמוקים, ויש בסיס איתן, גם תיאורטי, גם קליני, זה לא איזה טרנד חולף או אוסף של טכניקות, כן? ושאנחנו כמטפלים, יש לנו קרקע יציבה וגב תומך בקליניקה. תרגש מזה. אוקיי. עוד קצת על הפסיכותרפיה הגופנית. אז כאמור, יש ספקטרום רחב, היא כוללת הרבה מאוד גישות ומתודולוגיות, שגם לזה אנחנו לא ניכנס היום, כי באמת זה המון, אבל רק להגיד, יש גישות שעובדות באופן שיטתי עם הגנות ומבנה אופי, יש גישות שמתמקדות בתהליכים בכאן ועכשיו, גישות שמסייעות בהגברת הטעינה האנרגטית בגוף ובביטוי רגשי, גישות שמתמקדות בתמיכה בתהליכים וגטטיביים של המערכת העצבים האוטונומית בעצם. מה שכן, הגישות השונות חולקות מכנה משותף, ומה שמאחד ביניהן היא הפרספקטיבה ההוליסטית שלהן לגבי שלמות החוויה הסובייקטיבית של האדם. מה שאמרנו מקודם, אנחנו מתייחסים לאדם השלם, על כלל חלקיו. ועוד נקודה חשובה היא שבפועל, רוב המטפלים בפסיכותרפיה גופנית מעידים שהם מטפלים ביותר מגישה אחת, או שהם בעלי גישה אקלקטית, והם בעצם משלבים גישות שונות עם טכניקות שונות. והם עושים שימוש יצירתי
בגישות ובמודלים שונים ומחליפים ביניהם בהתאם לתהליך הטיפולי. ככה שמבחינתי האיכות החשובה כאן שלנו כמטפלים בפסיכותרפיה גופנית, או של הטיפול בפסיכותרפיה גופנית, הוא האינטגרציה, הוא היכולת לעשות אינטגרציה בין גישות שונות, טכניקות שונות, כדי לעזור למטופל לעשות אינטגרציה בין החלקים השונים שלו. אז זאת נקודה ממש חשובה. להבדיל מטיפולי גוף, כן, כל מיני עיסויים או טיפולים אחרים, בפסיכותרפיה גופנית אנחנו ממלאים גם את הסטנדרטים של הפסיכותרפיה המילולית, שדורשים תהליך אינטראקציוני מבוסס על בסיס תיאורטי. זאת אומרת שיש לנו גם יחסי מטפל-מטופל. פסיכותרפיה גופנית עושה שימוש באמצעים פסיכולוגיים מילוליים ולא מילוליים, ובמערכת יחסים רגשית יציבה בין המטפל והמטופל, כך שהאינטרסובייקטיביות, כן, היחסים של החוויות הגופניות מהווה מרכיב מכונן בה. זה אחד הדברים שהכי מייחדים את העבודה בפסיכותרפיה גופנית מטיפולים אחרים. ומה שזה אומר בעצם זה שפסיכותרפיה גופנית מציעה שילוב של שיחה, עבודה גופנית ויחסים. אוקיי. כמה עקרונות מרכזיים שמייחדים את הפסיכותרפיה הגופנית בשדה הפסיכותרפיה. גם כאן אני לא אכנס לכל אחד מאלה, אבל כן חשוב לי להציג אותם. תפיסת הגוף נפש רוח, שמדברת על האחדותיות הקיום שלנו כאן, הנשימה, שהיא המפתח להכל, קרקוע, אנרגיה, התגלמות או embodiment, הדהוד גופני, שריון שרירי ומבנה אישיות פסיכופיזיים. כל מטפל בפסיכותרפיה גופנית מכיר את העקרונות האלה, או אמור להכיר את העקרונות האלה, ועובד איתם. כולם הם אבני בניין חשובות בפסיכותרפיה גופנית. אוקיי, עכשיו אנחנו נצלול קצת למחקר המתפתח בתחום. כן, יש לנו בעצם פרדוקס שקיים שפע של דיווחים קליניים שמעידים על יעילות הפרקטיקות של הפסיכותרפיה הגופנית, אנחנו רואים את זה כל יום בקליניקה, אבל אין מספיק מחקר שעומד בדרישות של מחקר מבוסס ראיות. זאת אומרת, אין תיקוף לעבודה שלנו ולתוצאות ולמה שאנחנו רואים, מאמינים ויודעים שקורה בקליניקה. העובדה שפסיכותרפיה גופנית כוללת מגוון גישות ופרוטוקולים שונים, מקשה על יצירת סטנדרטיזציה בטיפולים והשוואת יעילותם. זה עוד אתגר בעצם של המחקר בפסיכותרפיה גופנית, וזה חלק מלמה יש מטפלים וחוקרים שעובדים היום בכיוון של איחוד התחום, כדי לתת מענה בדיוק לבעיה הזאת. כי שוב, הבסיס הוא משותף, אבל הגישות הן שונות. זה לא שצריכה להיות רק שיטה אחת, ממש לא. אבל כן, אנחנו רוצים, או המחקר מדבר על זה, על צורך של לייצר איזושהי סטנדרטיזציה בטיפולים. כאן בצד הבאתי קטע מדייוויד בועדלה, שמעיד על זה שהפסיכותרפיה הגופנית בעצם קיבלה תוקף כפסיכותרפיה מבוססת ראיות ומוכרת כענף מרכזי בשדה הפסיכותרפיה על ידי האיגוד האירופאי לפסיכותרפיה. זה האיגוד האירופאי לא רק של הפסיכותרפיה הגופנית, שזה ה-EABP, אלא זה האיגוד האירופאי לפסיכותרפיה. היא קיבלה את ההכרה, אבל שוב אין מספיק מחקר כדי שגם הממסד הרפואי והטיפולי יכיר בזה. אני רק אוסיף שבאתר של ה-EABP כן מתפרסמת רשימה מתעדכנת של שדה המחקר והבסיס הראייתי שכבר קיים לטיפול בגישות בפסיכותרפיה גופנית, ואולי אחר כך אני אשים את הקישור בצ'אט. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים עד עכשיו? למרות שהמחקר על טיפול בפסיכותרפיה מבוססת גוף אינו נפוץ, יש חוקרים שמדווחים כי לטיפולים האלו יש בסיס נורופיזיולוגי חזק, ומתקיימים מאמצים להרחיב את הבסיס המדעי של פסיכותרפיה גופנית, גם בהתבסס על ידע מדעי מתחומים אחרים. זאת אומרת, אנחנו כן מקבלים איזושהי תמיכה מתחומים אחרים, שמתחילים להכיר ולהבין ולחקור
כבר יותר ממתחילים, זה כבר כמה עשורים, על הקשר בין גוף ונפש, גוף נפש רוח. בנוסף נמצא כי בסיס הראיות ליעילות של פסיכותרפיה גופנית בטיפול הפרעות נפשיות קשות השתפר מאוד בעשורים האחרונים. יש ממש מחקרים שמראים עבודה עם סכיזופרניה והפרעות אחרות. יתרה מכך, נמצא כי עבודה עם דפוסי התנועה ההתפתחותיים של הגוף כמשאב סומטי יכולה לספק נקודת כניסה לנפשו של המטופל באופן שקוגניציה לבדה לא יכולה לספק. שוב, אלה נקודות שאני חושב שרובנו כמטפלים בפסיכותרפיה גופנית יודעים, אבל כאן בעצם המחקר בא ומתקף את זה. ממצא הזה באמת תומך בהנחת היסוד בפסיכותרפיה גופנית, שבאמצעות עבודה ישירה עם הגוף ניתן לעקוף התנגדויות ודפוסים קוגניטיביים והתנהגותיים אחרים. זאת אומרת, זה כבר לא רק רעיון תיאורטי, או תופעה שאנחנו מכירים מהקליניקה, אלא משהו שנבדק גם מחקרית. אוקיי, עוד קצת על מה אנחנו יודעים מהשדה המחקרי של הפסיכותרפיה הגופנית. נמצא שהפסיכותרפיה הגופנית מהווה טיפול מועיל עבור ספקטרום רחב של התמודדויות נפשיות, כמו דיכאון וחרדה. ממצאי מחקרים נוספים מציגים ראיות לכך שקיימות גישות מסוימות שמייצרות שינוי במדדים פיזיולוגיים ופסיכולוגיים. מחקר נוסף מצא שהתערבויות של פסיכותרפיה ממוקדת גוף נמצאו אפקטיביות בטיפול באוכלוסיות שונות, במסגרות שונות, שזה כולל למשל נשים במקלט לנשים מוכות, או טיפול קבוצתי באנשים שמתמודדים עם סכיזופרניה. אבל עדיין, בהשוואה למודלים טיפוליים מבוססים יותר, קיים צורך במחקר אמפירי נוסף כדי שהגישה תחשב אפקטיבית על פי הסטנדרטים של הארגון האמריקאי לפסיכיאטריה, ה-APA. אני חושב, זה ה-APA. ממצאים נוספים הצביעו על כך שמטופלים בפסיכותרפיה גופנית מדווחים שהם מעריכים את הטיפול, ושהפיקו ממנו תועלת במידה דומה למטופלים שקיבלו טיפול בשיחה בלבד. זה ממצא משמעותי שמראה שהפסיכותרפיה גופנית יכולה להיות אפקטיבית בדיוק כמו כל טיפול אחר. שוב, משהו שאנחנו יודעים, כמו טיפולים אחרים, אולי יותר. ממצאי המחקרים מצאו שפסיכותרפיה גופנית יעילה בהפחתת תסמינים נפשיים, סומטיים ובין אישיים. זה גם משהו שאנחנו נראה בהמשך בממצאים של המחקר שלי. בנוסף נמצאה עלייה מסוימת בתחושת המסוגלות העצמית, או באנגלית self-efficacy, בקרב מטופלים, ושינוי בממצא הזה במסוגלות עצמית נחשב לשינוי במימד אישיותי. זה דבר שמצביע על כך שפסיכותרפיה גופנית יכולה לסייע לא רק בהפחתת תסמינים, אלא גם בהתפתחות אישיותית. שוב, בתור מטפל בפסיכותרפיה גופנית, אני יודע שזה מה שאנחנו פוגשים בקליניקה, אבל זה מאוד משמעותי שיש מחקר שגם מראה את זה. יחד עם זאת, שיעור השחיקה במספר המרואיינים מגביל את הערך של הרבה מהמחקרים האלה שאני מזכיר כאן, ומגבלות המחקרים לא באמת מאפשרות לקבוע מסקנות מבוססות יותר. שיעור השחיקה הוא אחד האתגרים הגדולים בהוכחת יעילות של טיפול בפסיכותרפיה שהוא לא קצר טווח. פסיכותרפיה גופנית לרוב אינה קצרת טווח, למרות שזה בהחלט אפשרי. זה אומר, למשל, אם אני מתחיל מחקר עם 100 נבדקים, ואחרי חצי שנה אני רוצה לבדוק מה העניינים איתם, אבל נשארו לי רק 30 נבדקים, כי השאר הפסיקו את הטיפול, או עזבו מסיבה כלשהי, זה משפיע על היכולת לייצר תוצאות מבוססות במחקר. קיימים מחקרים נוספים שהתמקדו בזרמים מסוימים ספציפיים בפסיכותרפיה גופנית, כמו ביואנרגטיקה או ביודינמיקה או אחרים, ביוסינתזה כמובן, ושהתמקדו בטיפול בהפרעה נפשית מסוימת, ספציפית גם. והם הצביעו על תוצאות דומות שתומכות באפקטיביות של הטיפול, ושוב זה כולל סכיזופרניה, הפרעות חרדה, הפרעות אכילה, הפרעות פסיכוסומטיות, טיפול בחולי סרטן, טראומה מינית והפרעות סומטומורפיות.
אז זה בנוגע למחקר בפסיכותרפיה גופנית. עכשיו קצת להתמקד בשדה הטראומה, שלצערנו כולנו מכירים יותר מדי טוב בשנה האחרונה. פסיכותרפיה גופנית מקבלת רוח גבית ממחקר במדעי המוח, שמאושש רבים מהעקרונות הבסיסיים של הגישות והטכניקות שאנחנו משתמשים בהם. וב-25 השנה האחרונות המחקר ביסס את הקשר בין טראומה ופוסט-טראומה לבין חוסר ויסות אוטונומי ותגובות גופניות בלתי פתורות, ויצר צורך בגישות סומטיות שמתייחסות להשפעות האלו ויכולות להשתלב בשיטות טיפול מסורתיות בטראומה. מדברים עלינו בעצם. המחקר מאושש את מה שאנחנו כבר יודעים כמטפלים, שהטראומה נצרבת בגוף, ולכן גישות מילוליות לא מספיקות כדי לתת מענה לאנשים שמתמודדים עם תופעות סומטיות בתגובה לטראומה או פוסט-טראומה. השדה ההטרוגני של פסיכותרפיה גופנית מספק תרומות ייחודיות לטיפול בהפרעות טראומה, אבל הבסיס הראייתי המדעי עדיין אינו מספיק מפותח כדי לאפשר הכרה מצד הרשויות, גם הלאומיות וגם העולמיות. עם זאת, המחקר בנוגע להתערבויות בפסיכותרפיה גופנית לטיפול בטראומה כן מתפתח, יש יותר ויותר מחקרים בתחום, כמו למשל ובמיוחד מחקרים על החוויה הסומטית, Somatic Experiencing, שיטת EMDR, פסיכותרפיה סנסורי מוטורית, Sensory Motor, וגם הפסיכותרפיה הביודינמית. זה שני מחקרים ממש מעניינים על הפסיכותרפיה הביודינמית, שנרחיב עליהם בפעם אחרת, אבל מומלץ למי שמתעניין. שוב, עם התמקדות בשדה הטראומה. עוד קצת על המחקרים, אנחנו נמשיך הלאה. כמה אתגרים שאנחנו ניצבים בפניהם כשדה מתפתח. אז הפסיכותרפיה הגופנית ניצבת בפני אתגרים ייחודיים, כיוון שהיא מבוססת על חוויות סובייקטיביות, אותן קשה מאוד לכמת בצורה שיטתית. יודין ג'נדלין, כן, הוא כתב כבר ב-1961, שהחוויה הסובייקטיבית של האדם היא מורגשת, היא איננה מחשבתית או מילולית, וכמו כן היא מתרחשת בהווה המיידי. החוויה היא מה שהאדם מרגיש כאן ועכשיו, ברגע הזה, והחוויה היא בעצם זרם תחושתי משתנה, שמאפשר לאדם להרגיש משהו בכל רגע ורגע. כל המטפלים בפסיכותרפיה גופנית עובדים עם החוויה בהווה המיידי. דבר שמשתנה מרגע לרגע, ממפגש למפגש. עד שבתגובה לאותה התערבות טיפולית, החוויה אסורה להיות שונה עבור מטופל מסוים בזמני הווה שונים, ובוודאי בין מטופלים שונים. זאת אומרת, אני אעבוד עכשיו עם מטופל וננשום ביחד, בשבוע הבא אנחנו נעשה אותו דבר וננשום ביחד, והחוויה תהיה אחרת, או התוצאה תהיה אחרת, או התגובה תהיה אחרת. ובטח ובטח בין מטופלים שונים. ככה שזה מהווה אתגר בעולם המחקרי. זה לא אומר שזה לא אפשרי, אבל זה בהחלט אתגר, ומצריך בעצם יצירתיות בשביל לייצר מחקר שהוא אמפירי עם תוצאות כאלה. אז הפסיכותרפיה הגופנית היא לא חלק מהמיינסטרים בפסיכותרפיה, ולכן היא נתקלת בבלבול ובתפיסות שגויות לגביה, הן מצד אנשי מקצוע והן בציבור הרחב. אני בטוח שכולנו נתקלים, או הרבה מכם נתקלים, בשאלות כמו, מה אתה עושה? פיזיותרפיה? מה אתה עושה? מסאז'? לא. זה משהו אחר. הדבר הזה בא גם לידי ביטוי במצב הרגולטורי המעורפל של המטפלים בתחום, ובנוכחות דלה באקדמיה בהשוואה לגישות אחרות, מה שמשפיע ישירות גם על המשאבים הכלכליים המצויים לצורכי מחקר בתחום. כן, אז זה קצת לופ כזה שאנחנו רוצים להתקדם ממנו. ואנחנו מתקדמים, אנחנו כבר במקום אחר מאיפה שהיינו לפני 100 שנה, אבל יש עדיין דרך לעשות. קיים צורך בפיתוח משאבים ותרבות מחקרית משמעותיים הרבה יותר בקרב המטפלים בפסיכותרפיה גופנית, זה אנחנו ולא רק,
לא רק כדי להעמיק את הבסיס המדעי האמפירי של התחום, אלא גם כדי להפוך לזרם מוביל בפסיכותרפיה. אני סביב הדבר הזה נשאר עם השאלה איך מגשרים על הפער הזה בין מה שאנחנו קלינאים, פסיכותרפיסטים, תרפיסטיות, רואות בשטח, כן, מהעבודה הזאת בקליניקה, שפע התיעודים, מאמרים, ספרים, תיאורי מקרה, עבודות של סטודנטים, כן, יש המון חומר מהדבר הזה, כן, אבל יש פער מאוד גדול בין זה לבין מה שרואים במעבדה, שזה המחקר האמפירי בעצם, כן. ואני נשאר עם המחשבה על זה שלאנשים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות, זה לא עניין של איזה גישה יותר אפקטיבית מבחינה מדעית, אלא איזה גישה יותר אפקטיבית עבורי. ולפעמים לאפשר נגישות לגישות שהן אפקטיביות עבורי, יכול לעשות את כל ההבדל. אוקיי, אז אני אעצר רגע הפסקה כאן, לפני שנמשיך לחלק השני של הערב, וגם נבדוק. רגע, דופק, נשימה, ערות, אם יש שאלות, תהיות, מחשבות, אני אשמח, ואני אשתה מים. אם לא, זה גם בסדר. אני רוצה לשאול בבקשה, יניב. רגע, אני רק אגיד שאם לא, זה גם בסדר, כי יהיה גם עוד זמן בסוף. כן, אני חייב. אתה מדבר על המחקר האמפירי. המחקר האמפירי הוא רק מחקר כמותי, או שהוא יכול להיות גם מחקר איכותני? הוא בהחלט גם איכותני. ואז אי אפשר דרך זה לבוא ולמדוד את החוויות הסובייקטיביות? כלומר, אין חוויות סובייקטיביות גם במי שעובר טיפול ב-CBT, או במי שעובר טיפול... בהחלט שיש, בהחלט אוקיי. שיש. בהחלט כן. גם המחקר שלי הערב, שאנחנו עכשיו ניכנס אליו, הוא מחקר איכותני, אמפירי, שבודק חוויות סובייקטיביות של מטופלים. בהחלט כן. הנקודה שדיברתי עליה, על האתגר שם, כן, זה שהממסד, כן, גם הבריאותי נקרא לזה, וגם המדעי, מחפש דברים באמת יותר כמותניים, ומחפש דברים, יש מודלים כאלה שעובדים כבר עשרות בשנים, ואנחנו מנסים לייצר איזושהי רוח חדשה, שתאפשר, או שתכניס יותר גמישות במקום הזה, בשביל לראות מה עובד ולא רק להסתכל על המספרים, כן? למרות שגם זה נחוץ, כן? אם אני עושה תרגיל נשימה, כמו שאמרתי, או סתם ניקח איזה תרגיל מאוד ספציפי שאנשים משתמשים בו, אני לא אבחר משהו מסוים, אבל להגיד שאני אקח 50 מטופלים ואני אעבוד איתם עם התרגיל הזה, וממש יכין טבלה וסטטיסטיקה, ואיך זה, כל אחד, מה היו המדדים שלו, ואני אמדוד לו את הלחץ דם לפני ואחרי, זאת אומרת, יש גם גישה כזו, ויש גם את המחקר האיכותני, והשילוב הזה של שניהם הוא מה שמייצר בעצם את התיקוף, לתפיסתי. אז שואלים פה באיזה... סליחה, עדי. לא, תמשיכי ואז אני אחכה. אוקיי. המחקרים שהראית, או המקורות שהראית עד עכשיו, מאיזה עולמות תוכן הם מגיעים? זאת אומרת, איפה הפרסומים האלה או המחקרים האלה שאתה מתייחס אליהם כן התרחשו? האם זה בחינוך, בפסיכולוגיה, במדעי הטבע? זאת אומרת, איפה כן חוקרים את הדברים האלה שאליהם התייחסת? כן, אז זה באמת מגוון. חלקם הם כן בפסיכותרפיה גופנית. יש מחקר בפסיכותרפיה גופנית, זה לא שאין. הוא פשוט לא מספיק עדיין מבחינת הרשויות. כן? זאת הכוונה שלי שם.
אבל כן יש מחקרים גם באמת מחינוך, ממדעי החברה. חלק מהמקורות שאני הבאתי כאן הם מאמרים שפורסמו בכתבי עת מדעיים, peer reviewed מה שנקרא, או בספרים, אז יש מגוון. מי שמעוניין או רוצה, אני יכול לשלוח את התזה, יש שם בסוף את רשימת כל המקורות, כולם. פשוט ליצור איתי קשר. כן, ערב סימה. טוב. אז מכיוון שנכנסתי טיפה באיחור, אני מתנצלת, אז אני רוצה לשאול, כי חזרת על זה כמה פעמים לאורך מה שאני שמעתי, שאין מחקר ואין מחקר ואין מחקר, ובעצם אני רוצה לשאול אם מה שאתה עכשיו מציג זה מחקר שיעלה אותנו לשלב הבא, שכן יש מחקר, שכבר אפשר להסתמך על משהו, שיוכלו להכיר בנו? זו השאלה שלי בעצם. אז אני מקווה שלא אמרתי רק שאין מחקר ואין מחקר ואין מחקר. לא, בגדול אמרת אין אז כאלה אני מחקרים שמוכיחים את העבודה שלנו. כן, יש מחקרים בפסיכותרפיה גופנית, קיים גוף מחקר שמתפתח והוא מבוסס, הוא פשוט עדיין לא עומד בסטנדרטים של הממסד. זה מה שהתכוונתי. ולכן ברוב המדינות בעולם אין הכרה עדיין בפסיכותרפיה, אבל אנחנו לא ניכנס לדיון הזה, כי זה דיון נפרד. אני כן אגיד שהתקווה שלי היא שהמחקר שלי מצטרף למחקר המתפתח, ויוכל יעשה יותר משקל. עוד קצת. זה ענית לי. הכוונה. ענית לי, תודה. ומיכל שאלה באיזה מסגרת של תואר שני תאפשר לך לעשות את המחקר שלך. התואר השני שלי הוא בהנחיית קבוצות וטיפול קבוצתי, גם באוניברסיטת חיפה, זה בחוג לייעוץ והתפתחות האדם. במסגרת התואר הזה אפשר לבחור מסלול עם תזה, ואפשרו לי לכתוב את התזה על מה שאני רוצה. זאת אומרת, על מה שאני רוצה בתיאום עם המנחה שהסכים להנחות אותי, ואישר לי את התזה. כן, זה לא שהייתי יכול לעשות מה שבא לי, אבל התמזל מזלי להגיע לפרופסור שמאוד מאמין בהנגשה של אלטרנטיבות טיפוליות לציבור, שהם מחוץ למיינסטרים, והוא מאוד תומך במחקר, והוא ממשיך איתי עכשיו באמת גם לפתח את המחקר על הפסיכותרפיה גופנית גם לדוקטורט, אז זה במסגרת הזאת, זה לא שיש איזושהי מגמה או תואר בפסיכותרפיה גופנית, אבל המחקר כן אפשרי, לפחות באוניברסיטת חיפה. אוקיי, נראה לי שנמשיך. מי זה הפרופסור? פרופסור אביהו שושנה באוניברסיטת חיפה. אוקיי, share screen. אז הגענו לחלק השני של הערב, שבו אני אציג את ממצאי המחקר שלי בעצם. זה ממצאים שעלו מהשדה בעצם, מניתוח רעיונות עומק שערכתי עם מטופלים ומטופלות בפסיכותרפיה גופנית. זה מתמקד בחוויות שלהם בעצם. האוכלוסייה שנבדקה במחקר כללה 15 מרואיינות ומרואיינים, שהיו מטופלים בגישות שונות של פסיכותרפיה גופנית, מינימום פעם בשבוע ובמשך חצי שנה לפחות. זאת אומרת, לא חיפשתי מטופלים רק בגישה מסוימת, אלא ממגוון גישות, ובאמת הגיעו מכל מיני גישות שנפוצות בארץ. המחקר כן היה רק על ישראל. הניתוח העלה מספר ממצאים שיכולים לענות על שאלות המחקר שהזכרתי בהתחלה. כל הרעיונות, האווירה הייתה ממש נעימה ונינוחה, גם ברגעים שהיו טעונים רגשית, היה נראה שהמרואיינים נזכרים בחוויות שלהם במין ערגה ובאופן שמעריך את הטיפול והתהליך שהם עברו. השפה שהשתמשו המרואיינים ברעיונות שיקפה הרבה מהתפיסות והמושגים בפסיכותרפיה גופנית, מה
מצביע מבחינתי על למידה שהתרחשה תוך כדי התהליך הטיפולי, שגם זה לבד מראה הרבה. אז הממצאים מצביעים על המניעים לפנייה לקבלת הטיפול, על השפעות הטיפול, על האופן שבו המרואיינים מתארים את החוויות הטיפוליות שלהם, ומה המשמעות של החוויות האלה עבורם, ואיך הם תופסים את ייחודיות החוויה בפסיכותרפיה גופנית לעומת טיפולים אחרים. אני לא אכנס לכל הממצאים, שוב, כי זה המון. כן אתן דוגמה ממש קטנה, למשל ממצא מהתמה הראשונה על המניעים בבחירת טיפול בפסיכותרפיה גופנית, שזה הנקודה הרביעית בעצם. אחד המניעים הוא המלצות והפניות מפה לאוזן. זה כאילו נשמע לנו כזה טריוויאלי, אבל זה היה גם קצת מפתיע שכולם, כל המטופלים, הגיעו לפסיכותרפיה גופנית רק מהפניות. זאת אומרת, בניגוד לטיפולים נפשיים אחרים שרווחים במסד הרפואי בקופת חולים נגיד, או בתרבות הפופולרית, בסרטים או בספרים, כן? לפסיכותרפיה גופנית, כולם שמעו עליה ממשפחה, חברים, מסגרות שעסקו בנושאים נושקים, כן? אנחנו יכולים להבין את זה כי כמעט, ולא קיימת חשיפה לתחום במיינסטרים של התרבות הפופולרית ובאקדמיה. אז זה דוגמה ככה לאחד הממצאים. לצורך הדיון אני חילקתי את התמות לשלוש קטגוריות שמשקפות שלושה רבדים של חוויה, תוך אישית, בין אישית וייחודית לפסיכותרפיה גופנית. אוקיי. אז כל המרואיינים תיארו חוויות תוך אישיות בכל התמות המרכזיות במחקר. ברעיונות עלו 4 מניעים עיקריים שהובילו את המרואיינים לטיפול בפסיכותרפיה גופנית, שבכולם עלה שילוב של לפחות 2 מהמניעים, תסמינים גופניים ופסיכוסומטיים, תחושה לגבי חיבור גוף נפשי, חוויית חסר בטיפולים אחרים, והמלצות מפה לאוזן, כמו שאמרתי. אז ניקח את הדוגמה של ההתמודדות של מטופלים עם תסמינים גופניים ופסיכוסומטיים, או מחלות אוטואימוניות. זה היה אחד המניעים שגרם לאנשים לבחור בטיפול הזה, והממצא הזה בעצם תומך בממצאים שיש במחקרים קודמים שמצאו שהתערבויות מסוימות בפסיכותרפיה גופנית נמצאו יעילות בטיפול בתופעות פסיכוסומטיות. מישהי רוצה לקרוא מה שגילי אמרה? אם לא, אז אני. כן, גילי. ב4 שנים של חרדות הייתי חולה כל הזמן. היה לי ברונכיטיס כזה, הבחנו אותי בפיברומיאלגיה, זה עשה מלא מחלות ולא היה הסבר לכלום. תודה. רגע. לפעמים ההסבר הוא שזה פסיכוסומטי. כלומר, זה מה ש... זה נכון. רגע, קפצה לי המצגת. אני כאן, אוקיי. רציתי להגיד שגם אני, בתור מי שפנה בעבר לטיפול בפסיכותרפיה גופנית, נזכרתי באתגרים שאיתם התמודדתי כשהגעתי לטיפול. הייתי אז צעיר מבולבל אחרי צבא, בארץ לא מוכרת, בקשר חדש. זה היו רק חלק מהמניעים שהובילו אותי לחפש טיפול, אבל זו הייתה המלצה מחבר קרוב שהובילה אותי לנסות דווקא טיפול בפסיכותרפיה גופנית, כששיתפתי אותו בכאבי גב שסבלתי מהם, והוא הציע שזה עשוי להיות קשור גם למצב הגוף נפשי שלי. אז ככה שהניסיון האישי שלי גם, התחברתי לזה גם משם. המרואיינים תיארו, כמו גילי בעצם, התמודדויות עם תסמינים גופניים ופסיכוסומטיים ומחלות, כגורם שהוביל אותם לטיפול.
ואנחנו נמשיך לממצא הבא. עוד ממצא תוך אישי, הוא מדבר על תחושה לגבי חיבור גוף נפשי. זה היה מניע שמרואיינים תיארו את התחושות הפנימיות שלהם לגבי זה, ותחושות אינטואיטיביות של מרואיינים שמשקפות תפיסה מרכזית בפסיכותרפיה גופנית שרואה באדם כמכלול שלם שמתקיים בו זמנית בממד הגופני והנפשי. התחושה הזאת בעצם מתקשרת לממצא נוסף באותה תמה מרכזית לגבי חוויית חסר בטיפולים אחרים שתכף ניגע בו, אבל חשוב לי כאן רק להגיד זה מאוד שימח אותי לפגוש בעצם את המילים של המרואיינים, המטופלים, פוגשים את התיאוריות ואת הדברים שאנחנו יודעים ועובדים איתם. ואיך שאנשים גם שהם לא מהתחום פוגשים את הדברים האלה בעצם כחלק מהטבע של הקיום שלהם. אני אקריא רגע את מה שלימור אמרה. אני סובלת מכמה מחלות כרוניות, הייתי אצל כמה רופאים שאמרו לי שזה רק נפשי, אבל אני יודעת שיש קשר בין גוף לנפש. אני יודעת שיש קשר בין גוף לנפש. אז לא רציתי משהו שהוא רק שכלתני, אלא משהו שמתייחס גם לגוף. משהו יותר הוליסטי. שוב, מניע שהוביל אותה לטיפול בפסיכותרפיה גופנית. עוד חוויה תוך אישית, נגעה בתחושת חסר בטיפולים אחרים. כל המרואיינים פרט לאחת היו בטיפולים אחרים לפני שהגיעו לפסיכותרפיה גופנית, עם טיפולים מבוססי שיחה או טיפולים מבוססי מגע. חוויית החסר הובילה אותם לחפש טיפול שמשלב בין טיפול נפשי לטיפול גופני, ובכך הם ידדו במודע או שלא במודע את התחושה הפנימית האינטואיטיבית לגבי החיבור הגוף נפשי, שדיברנו עליה הרגע. נווה, הרגשתי שאני מגיע למחסום והייתי צריך את האקסטרה מעבר למילה כדי להיות שם. הבנתי שאני צריך משהו דרך הגוף, אבל לא רק חוויה פיזית. לא רציתי לזנוח את השיח. אנחנו יכולים לראות כמה השילוב חשוב לאנשים, כולנו. עוד חוויה תוך אישית היא ההתייחסות לגוף בטיפול. בתמה המרכזית השנייה, עד עכשיו דיברנו על המניעים בעצם, כן? אנחנו עכשיו עוברים לתמה השנייה, על החוויות הטיפוליות של המטופלים. שם נמצאו שתי תתי תמות שעשויות להיראות חופפות, אבל הן מייצגות שני היבטים שונים בחוויה, אוקיי? אחד זה משמעות של ההתייחסות לגוף, כחלק אינטגרלי בטיפול, אנחנו כמטפלים מנכיחים את זה כל הזמן, והשנייה היא משמעות החוויה הגופנית בטיפול, כן? מה אני חווה בגוף שלי בטיפול. אז ההתייחסות לגוף בפסיכותרפיה גופנית היא מרכזית ומהווה חלק מהותי בטיפול. כמו שבר אמרה, כל פעם שהייתה התייחסות לגוף או לנשימה בזמן הטיפול, הרגשתי שינוי בין תחילת הפגישה לסופה. היה בזה משהו מאוד ייחודי. אני רק אגיד גם שההתייחסות לגוף בפסיכותרפיה גופנית הרבה מאוד מתייחסים לזה וכתבו על זה, כולל בועדלה וג'נדלין, קורץ, לואן, טוטון ועוד ועוד. אוקיי, עכשיו כן, אם מישהו רוצה להקריא את הציטוט, אנחנו נעבור לחוויה תוך אישית על המשמעות של החוויה הגופנית בטיפול. אני יכולה להקריא. כרמל, עמדתי והמטפלת משכה אותי וחזרתי למרכז. זה היה תרגיל חזק, כמעט הרבצתי לה. היא משכה אותי לכיוון שלה ואמרתי לה, די, אל תמשכי אותי. הרגשתי מבפנים שמשכו אותי מספיק. זה תרגיל שבו פגשתי את עצמי מול מישהי שאני מרגישה בטוח איתה, ויכולנו אחר כך לדבר מה חוויתי ומה היא חוותה. החוויה בגוף היא מאוד משמעותית. תודה. אז הרגע הזה שכרמל תיארה הוא משמעותי, כיוון שהוא אפשר לה לחוות את התחושות עם מה היא הסתובבה, לרוב באופן לא מודע, ולבטא אותן באופן ישיר מול המטפלת. ובעצם מה שהיא מתארת הוא תהליך שלם בפסיכותרפיה גופנית, תהליך נקודתי, כן? אבל אנחנו יכולים לראות שדרך שיח, או השיח הוביל להתערבות גופנית, ואז
זה הוביל לעבודה עם מה שהתעורר, אם זה רגש או תחושה או חוויה, שיכול היה לבוא לידי ביטוי בקשר הטיפולי. ולאחר מכן נעשתה אינטגרציה לתהליך יחד עם המטפלת, כן? סוג של עיבוד. זו דוגמה ממש טובה לתהליך נקודתי בפסיכותרפיה גופנית, ששוב יכולות להיות לזה אין סוף צורות ואין סוף דרכים שזה בא לידי ביטוי. אז אני מוסיף את הכוכבית של מקודם לריבוע השני על התערבות גופנית, שזה כולל באמת מגוון כלים והתערבויות שאנחנו עובדים איתם. נמשיך. חשוב לי להגיד רגע מילה עלינו המטפלים. ההתייחסויות, הפרקטיקות וההתערבויות הגופניות הן לא רק טכניקות שאנחנו משתמשים בהן, אלא מהוות נדבך מהותי בתהליך ההכשרה וההתפתחות המקצועית שלנו. הדבר בא לידי ביטוי ברגישות מיוחדת לניואנסים של ביטויים לא מילוליים, של מטופלים, ומייצר סוג אחר של התכווננות ואמפתיה מאלו שמתרחשים בטיפולים מבוססי שיחה בלבד. אנחנו לא מדברים כאן בטוב יותר או פחות טוב, אלא אחר. יש משהו ייחודי במה שהפסיכותרפיה הגופנית מציעה. והדבר הזה שאנחנו מדברים עליו פה, של ההתייחסות לגוף בטיפול, בפסיכותרפיה, הוא לא רק טכניקה, אלא משהו מהותי הרבה יותר. אוקיי, נמשיך עכשיו קצת לאזורים פחות נעימים. חוויה תוך אישית, או חוויות תוך אישיות שמטופלים תיארו על אתגרים, על תסכול ועל פחדים שהם פגשו בתהליכים הטיפוליים שלהם, ועכשיו צריך שני מתנדבים, או מתנדבות. אני אשמח. להקריא? בבקשה. אוקיי. חיים, כביכול הכל מבוסס על איפה זה בגוף. אני אומר כביכול מבוסס, כי מהחוויה שלי זה לא נגיש בגוף. הרבה פעמים כשהשאלה הזו עולה, התשובה שלי בשום מקום, אני לא מרגיש, אני מנותק. מה אתה רוצה ממני? אחת החוויות המרכזיות שלי זה ב9 מתוך 10 מקרים אין את זה בגוף. תודה. אני יכולה עכשיו. יוליה, בהתחלה זה לא היה לי קל, כי הנטייה שלי ללכת למקום השכלי ולתת מקום לחוויה, זה לעצור את שטף הדיבור כדי לעשות מקום לתחושות ולנשימות. לי זה היה מאוד קשה. האיפה זה בגוף, ומה קורה עם זה, יש פעמים שזה פחות בא לי בטוב, אבל היו פעמים שזה היה לי משמעותי. תודה. אני פשוט שם לב שאני, כל פעם שמקריאים את הציטוטים, אני ממש מתרגש. כי זה מאוד מנכיח את החוויות. אוקיי, רוב המרואיינים במחקר שיתפו קשיים כמו אלה של חיים ויוליה, שבהם הם נתקלו מעצם ההתייחסות לגוף, כן? או מחוסר היכולת לחוות את הנושאים המדוברים בגוף. יש לפעמים לנו כמטפלים זה נראה מובן מאליו, או אנחנו מאוד ברור לנו במה מדובר, אבל חשוב לזכור שזה לא משהו מודע שהאדם עושה או לא עושה, אלא זה קשור גם למבנים הפסיכופיזיים שלנו, שמתהווים לאורך השנים, ובדרך כלל זה בכלל לא מודע בהתחלה לאנשים. אז חלק מהאחריות שלנו כמטפלים זה לזכור את המורכבות הזאת של החוויה, שעשויה לכלול חוסר יכולת זיהוי של תחושות גופניות, בלבול, חוסר יכולת לסמוך על אותן תחושות כמייצגות אמת קיומית. עוד אתגרים, תסכול ופחד. העבודה בפסיכותרפיה גופנית מכוונת להגברת התחושה בגוף והעמקת החוויה התוך אישית. אבל קיימים ממצאים בספרות וגם במחקר הזה, שמצביעים על כך שההתייחסות לגוף עלולה להוביל לחוויה מתסכלת ואפילו מפחידה. בעבודה הזאת עולה כי זהו עשוי להיות תהליך קשה ומפחיד עבור רוב המטופלים. מישהי רוצים להקריא את הדס? אני אקריא.
הדס, הרגשתי שאני עושה דברים שלא מדויקים לי ולגוף שלי. היו את שני הקולות של בואי תגידי שזה לא מדויק לך, כי את קשובה לעצמך, לבין לא להימנע בגלל פחד או התנגדות. אני חושבת שזה היה לי מאוד קשה בתחילת הדרך עם המטפלת. ובאמת מניסיוני כמטפל, רבים מהמטופלים, בוודאי בתחילת הדרך, מתקשים לענות על השאלה הזאת, איפה זה בגוף. ולעיתים יש צורך בתהליך של למידה, שבעזרתו מתאפשרת עבור המטופלים חוויה גופנית שמתקשרת עם התפיסה שלהם ועם עולם המושגים שלהם. חלק מהעבודה שלנו והאחריות שלנו בעצם היא להנגיש להם את החוויה. אוקיי, חוויה תוך אישית בדיוק על היכולת הזאת להרגיש. למרות הקשיים האלה, מתיאורי המרואיינים עולה כי השיפור ביכולת להרגיש היה משמעותי ומרכזי בחוויה הטיפולית שלהם. כפי שעולה מהתמה המרכזית השלישית, השפעות הטיפול. עברנו עכשיו לתמה השלישית. בממצאים של המחקר מצאתי שאחת ההשפעות המשמעותיות בטיפול היא היכולת להרגיש רגשות, להכיל אותם ולבטא אותם. כל המרואיינים במחקר תיארו את השינוי הזה שהם חוו בעקבות הטיפול, ביכולת שלהם להרגיש יותר, להכיל יותר את הרגשות שלהם וגם לבטא את מה שהם מרגישים. הממצאים האלה מתיישבים גם הם עם מחקרים אחרים שהראו שהגורם של המטופל שמנבא בצורה הטובה ביותר הצלחה בפסיכותרפיה הוא האם המטופל יכול להישאר עם החוויה שלו או לא. כן? עד כמה אנחנו יכולים להכיל את החוויה ברגע. לורן תיאר את היכולת להישאר עם החוויה ולהכיל את הרגש כתכונה בוגרת המתפתחת כאשר האדם לומד לשמור על רמה גבוהה של עוררות לפני שהוא פורק אותה. כן, זה ממש, בביוסינתזה אנחנו מדברים על המיכל, או לא רק בביוסינתזה, אבל מדברים על המיכל והיכולת להכיל רגשות, תחושות, מה שעולה. עוד בממצאים של המחקר הזה בעצם מצאתי שהשיפור ביכולת להרגיש תרם לתחושה התוך אישית של הקלה ורווחה בקרב המטופלים. הייתה לזה השפעה על הרווחה הפנימית שלהם בעצם. מישהי רוצה לקרוא את עליה או מישהו? אני יכולה לקרוא? כן, תודה. טליה, זה לחוות ולהרגיש את הדבר, לא לברוח מהרגשות הקשים, שאתה מת לברוח מהם, לא לברוח. אפילו המטפלת אומרת לי הרבה פעמים, רק לטבול את הרגל, אבל זה הדבר, כי אז זה משחרר את זה. תודה. אוקיי. עוד חוויה תוך אישית על החיבור לגוף ולעצמי. כל המרואיינים במחקר חוו שינוי באופן שבו הם חווים את הגוף שלהם בעקבות הטיפול. כולם דיווחו על שיפור ביכולת לחוש את הגוף, לזהות את התחושות שלהם ולהבין את המשמעות שלהם. הממצא הזה גם תומך בהנחת יסוד בפסיכותרפיה גופנית, לפיה הגוף קשור לתפיסת העצמי ומבטא אותה במבנה, בהתנהגות ובחוויה. חשוב לי להגיד שנדבך נוסף בממצאים על השפעות הטיפול בפסיכותרפיה גופנית עוסק בשינוי החוויה התוך אישית שעברו המרואיינים באופן שבו הם חווים את הגוף שלהם ואת עצמם. אז רייך כתב על זה בתיאוריה שלו, על האופן שבו הגוף משקף את הנפש ולהפך. וויניקוט תיאר את זה כשזיהה שהתפתחותית העצמי הוא בראש ובראשונה עצמי גופני. מישהי רוצה לקרוא את הדס? אני אקרא. הדס. אני יכולה להגיד היום שאני יכולה לחוות איזשהו אישור שהגוף שלי נותן לי, וזה מאוד משמעותי לי. איזושהי תחושת חיבור, משהו עמוק בגוף שלי שאומר, את מחוברת, את יודעת.
אז הממצאים במחקר הזה באמת מצביעים על השפעות הטיפול, בדמות שיפור ביכולת לחוש את הגוף, לזהות את התחושות ולהבין את המשמעות שלהם, ומה שבא לידי ביטוי בין השאר בשינוי השיח הפנימי, בהקשבה לגוף והיכולת לזהות מה קורה לי ברגע מסוים. אוקיי. אנחנו עכשיו עוברים בעצם לחוויות בין אישיות. עד עכשיו דיברנו על חוויות תוך אישיות, עכשיו חוויות בין אישיות. החוויה הבין אישית שאנחנו נעסוק בה עכשיו היא נראות. החוויות הבין אישיות של המרואיינים במחקר משתקפות בממצאים בכל התמות המרכזיות, ובעיקר סביב התמות של נראות, מגע ומערכות יחסים. נראות מהווה צורך בסיסי של בני אדם, כבר מלידה. כמו ששוב ויניקוט זיהה, כשהתינוק מסתכל לעבר האם והאם מביטה בחזרה אל תינוקה, התינוק מתחיל להרגיש שהוא קיים. בטיפול בפסיכותרפיה גופנית, חלק מהאחריות של המטפל היא לשים לב גם לגוף המטופל. ממצאי המחקר משקפים את משמעות הנראות בחוויית המטופלים ומאוששים את הפרקטיקה של פסיכותרפיסטים גופניים שנותנים תשומת לב רבה ופעילה לביטויים הגופניים של מטופליהם, כגון גינונים, יציבה, טון הקול, הבעות פנים, מצבי רוח. בנוסף, עולה מהתיאורים של המרואיינים כי נראות מסוג זה נכווית כמדויקת ועמוקה, וכי היא הופכת לחוויה בין אישית משמעותית שתומכת בחיזוק הערך העצמי והיכולת של מטופלים לראות את עצמם כפי שהם. חוויה בין אישית נוספת, דילגתי על מה שמור אמרה. מור, המטפלת הייתה שמה לב לגוף שלי מאוד, לא רק לפנים ולבעות, אלא גם מה אני עושה עם הגוף שלי תוך כדי הטיפול. הרבה פעמים היא שאלה, מה את לא אומרת לי עכשיו? חוויה בין אישית, מגע. נושא המגע בשדה הפסיכותרפיה הגופנית הוא מעורר דיון ער לגבי דרכי השימוש בו ושילובו בטיפול. הגישות השונות בפסיכותרפיה גופנית פיתחו דרכים שונות לשימוש בטכניקות של מגע, והן נבדלות בין היתר במטרות השימוש במגע, בדרכים, בהתכוונות ובשיקולים האתיים. המגע כטכניקה טיפולית, כמו גם כאמצעי תקשורת, הוא מה שמייחד את הפסיכותרפיה הגופנית. הוא עוד משהו שמייחד את הפסיכותרפיה הגופנית מפסיכותרפיות אחרות, ובדרך כלל יעשה בו שימוש כדי לנחם, לתמוך במטופל, כדי לחקור נושאים שקשורים לקשר, כדרך לעורר רגשות ודחפים ודחקים, או כדרך לנהל שיח מיומן עם הגוף. ממצאי המחקר מצביעים על כך שמגע מהווה אלמנט משמעותי בטיפול, ושבחוויית המטופלים הוא נחווה בראש ובראשונה כתומך ומנחם. עוד מראים הממצאים שבפסיכותרפיה גופנית נעשית עבודת הכנה לפני השימוש במגע, ושעצם הדיאלוג סביב ההזמנה למגע היה משמעותי ותמך בתהליך הטיפולי. תיאורי המרואיינים תומכים במחקר הקיים על יתרונותיו של השימוש במגע בפסיכותרפיה. בר, המטפלת הייתה באה ושמה לי יד על הגב התחתון, ומבקשת ממני לנשום לתוך היד. אני לא יודעת להסביר איך ולמה, אבל הרגשתי תמיכה. זה לא מאוד מסובך, אבל צריך לחוות את זה בשביל להבין את זה. יחד עם זאת, קיימים ממצאים המצביעים על האתגרים שבשימוש במגע בטיפול בפסיכותרפיה גופנית, ואת הרגישות והזהירות הנדרשים מצד המטפלים. בדומה לתהליך של הגברת היכולת להרגיש ולהכיל רגשות שדיברנו עליהם קודם, תהליך העבודה עם מגע צריך להיות הדרגתי וקשוב. על מטפלים בפסיכותרפיה גופנית לקבל הכשרה על השימוש במגע והשלכותיו, ומוטלת עליהם האחריות לדעת מתי לגעת ומתי לא לגעת. בעצם עליהם להחזיק את האפשרות למגע, כיוון שזו יכולה להיות התערבות טיפולית מתאימה או לא מתאימה, בהתאם למטופל, לסיטואציה ולתהליך הטיפולי.
חלק מהממצאים בעבודה הזו מצביעים על כך שהידיעה על האפשרות לשימוש במגע עלולה להיות מבלבלת עבור מטופלים, ואף לעורר בהם תחושות אמביוולנטיות לגבי ההשפעות שעשויות להיות לכך על היחסים עם המטפל. על המטפלים בפסיכותרפיה גופנית להיות ערים להשלכות הללו ולוודא שהדברים מדוברים בצורה בהירה ומותאמת. יוליה: מאוד קשה לי עם מגע, אני מאוד לא אוהבת. היו לי חששות והיו פעמים שעצרתי כי זה היה יותר מדי בשבילי. אבל זה גם היה חלק מהעבודה, לראות מה מתאים ומה לא, מה אני מסוגלת, מתי זה יותר מדי. נעבור לחוויה בין אישית נוספת, קשורה ליחסי מטפל-מטופל. ניכר מהממצאים של הטיפול בפסיכותרפיה גופנית יש השפעה משמעותית על היחסים הבין אישיים של המטופלים. אם בעקבות השפעה ישירה של הקשר הטיפולי, ואם בעקבות השינוי התוך אישי שהם עברו. מחקרים מהעשורים האחרונים מצביעים על כך שטיפול בפסיכותרפיה הוא תהליך בין אישי שבו אופי הקשר הטיפולי מהווה מרכיב עיקרי בטיפול, וממלא תפקיד מרכזי בהצלחת התהליך הטיפולי, והוא גם בעל משמעות מכרעת על איכות הטיפול, תוצאותיו והשלכותיו. כל המרואיינים במחקר הזה תיארו את הקשר עם המטפל או המטפלת שלהם כמשמעותי, וכולם השתמשו במילים אהבה, תמיכה, קסם, או תחושה שהכל בסדר, כדי לאפיין את הקשר הטיפולי ואת התחושות שעורר בהם. ויקטור: יש שיח שאני מרגיש שנוגע בשנינו. כמובן שיש גבולות של מטפל-מטופל, אבל אני מרגיש שיש משהו יותר הדדי, משהו שמאפשר להרגיש את המטפל יותר נוכח. ההרגשה שם הייתה שאני מאוד מקובל ומאוד אהוב. עיקר הממצאים מצביעים על גישה הומניסטית, הוליסטית, בקרב המטפלים, שרואה במטופל אדם שלם, ובמטפל כשותף לדרך, ולא כרופא יודע הכל. עוד עולה מן הממצאים שיחסי המטפל-מטופל נחוו כהדדיים, מאפשרים, מקבלים, נטולי שיפוטיות, וכחשובים יותר מאשר הגישה הטיפולית עצמה. על פי הממצאים בעבודה הזאת, ההשפעות של הקשר הטיפולי באו לידי ביטוי בעיקר ביכולת של מטופלים לסמוך יותר על אנשים, לראות קשרים בצורה אחרת, להרגיש מחוברים יותר למציאות ומשמעות החיים, ולהרגיש ערים יותר לרצונות ולצרכים שלהם. חלקם אף ציינו שמערכת היחסים עם המטפל הייתה אחד הדברים המשמעותיים ביותר בחוויה הטיפולית שלהם, ותיארו זאת באופן ישיר ונהיר בהתייחסם לקשר הממשי שחוו דרך נוכחותו הגופנית של המטפל בחדר. זיו: כל מערכות היחסים שלי השתנו. מערכות יחסים אינטימיות נראות אחרת לגמרי. אני הרבה יותר מחובר למציאות ולמשמעות שלי. אני מרגיש שיש לי יותר מה לתת במערכות יחסים. אז עבור המרואיינים במחקר הזה, הקשר הבין אישי נחווה מעבר למילים, ברבדים העמוקים של החוויה הגופנית, בתחושות וברגשות. חשוב לי להביא כאן נקודה של דיוויד בועדלה, שמתמצתת את יחסי המטפל-מטופל בפסיכותרפיה גופנית, והוא מדגיש בה מה מייחד אותם מטיפולים אחרים. בפסיכותרפיה גופנית הדגש בקשר הטיפולי הוא על הניואנסים של הקשר הבין אישי בין המטפל למטופל. כמו בכל הטיפולים הפסיכודינמיים, יש מודעות להעברה והעברה נגדית ככלים בסיסיים לעבודה. אך המודעות הזו מעמיקה ומתרחבת על ידי הכללת רכיבים לא מילוליים של נוכחות אורגנית, הדהוד סומטי וזיהוי וגטטיבי כהיבטים שונים של הנוכחות הגופנית המשותפת בין שני בני האדם בחדר טיפולי. בעצם בועדלה מסביר חלק מהותי בעבודה של פסיכותרפיסטים גופניים, שבנוסף לעבודה הפסיכותרפויטית, העברות הן לא רק רעיון פסיכולוגי, אלא מתרחשות גם בשדה הסומטי. מטפלים בפסיכותרפיה גופנית שמים לב ועובדים גם עם הגוף של המטופל ועם הגוף שלהם עצמם, בכלים המושפעים ומשפיעים על התהליך הטיפולי ועל יחסי המטפל-מטופל. אוקיי, אנחנו עוברים
לחוויות הייחודיות שהמטופלים תיארו בעקבות החוויות שלהם. ממאפייני אוכלוסיית המחקר של המטופלים שאני דיברתי איתם, ניתן ללמוד שמגיעים לטיפול בפסיכותרפיה גופנית אנשים עם רקע מגוון, מכל המינים והמגדרים, בגילאים שונים ומרקע סוציו-אקונומי שונה, אבל כולם חיפשו אלטרנטיבה אחרי שלא מצאו מזור לתסמינים ולבעיות שלהם, שאיתם הם התמודדו בטיפולים קונבנציונליים. אז במהותו הטיפול בפסיכותרפיה גופנית הוא ייחודי בהשוואה לטיפולים אחרים, כי הוא מציע גשר בין טיפולים שהם בעיקרם פסיכולוגיים או מבוססי שיחה, לבין טיפולים שהם בעיקרם גופניים או מבוססי מגע. אפשר להחשיב את הטיפול בפסיכותרפיה גופנית כטיפול אלטרנטיבי, כי הוא לא חלק ממערכת הבריאות הרשמית של מדינת ישראל, והוא לא נכלל בטיפולים המוצעים למתמודדים עם קשיים נפשיים, רגשיים וסומטיים. בעצם הוא לא מוצע בכלל. אולי יש כמה יוצאים מן הכלל בשנה האחרונה. אוקיי. עוד חוויה או חוויה ייחודית שהמרואיינים תיארו, דיברה על טיפול בגובה העיניים. מהממצאים עולה שעל פי רוב מטפלים בפסיכותרפיה גופנית פוגשים את המטופלים שלהם בגובה העיניים, שמייצר חוויה ייחודית לעומת החוויה בטיפולים אחרים, בהם המטפלים היו בעמדה אחרת, מרוחקת יותר, עמדה של המטפל, רופא. זה היה מדהים לראות לאיזה פרטי פרטים מטופלים שמים לב, כן, הרגישו שמטפלת מסתתרת מאחורי איזה מנורה, או משהו בסטינג ממש השפיע עליהם. הממצאים מצביעים עד כמה הדבר משמעותי בחוויית המטופלים, ויצר תחושה של הדדיות וקרבה עם המטפלים, עד כדי תחושה של נאהבות. התפיסה התיאורטית ברבות מהגישות בפסיכותרפיה גופנית טבולה בנדיבות הלב ובחמלה. לא כטכניקה שנעשית למטופל, אלא כאינטראקציה חיה ופועמת של נוכחות מרגע לרגע ברמה הסומטית, הקוגניטיבית וההתייחסותית. מור. נורא הרגשתי את זה בטיפולים קודמים. הייתה מטפלת שפשוט נתנה לי לדבר וכתבה במחברת, והיה מטפל שלא נתן לי לדבר בכלל, ואמר לי איך להתנהל. פה הייתה מערכת יחסים. לה היה את המקום שלה, ולי את שלי. עוד ניכר מהממצאים, שהחוויה ייחודית בפסיכותרפיה גופנית בהשוואה לטיפולים אחרים, גם בכך שהיא נחווית ברמת התחושה והרגש, ופחות במרחבים המילוליים. כאמור, בפסיכותרפיה גופנית, העבודה הטיפולית מתקיימת בשתי שפות, שפה המפורשת של המילים, והשפה חסרת המילים של הגוף, שמבטאת את מה שהגוף יודע, ושהנפש לא יכולה לומר. זה ממאמר של לפייר מ-2015, כל כך יפה שאני חייב לתת קרדיט. עוד חוויה ייחודית עוסקת בפלואידיות שבטיפול. היבט נוסף שעולה מן הממצאים, ייחודי בחוויית המטופלים, קשור לגמישות, לשינוי ולפלואידיות המתאפשרים בפסיכותרפיה גופנית. אם זה בסטינג הטיפולי, במרחב של הקליניקה, בגבולות או בנושאים אחרים. המרואיינים תיארו את הייחודיות של המרחב בהשוואה לטיפולים אחרים באופן מפורט וספציפי. בכלל זאת, האפשרויות שהמרחב מציע מעצם היותו מגוון ומשתנה. הייחודיות של המרחב בפסיכותרפיה גופנית בהשוואה לטיפולים אחרים מתקיימת ברבדים שונים במקביל ובאה לידי ביטוי בדרכים שונות. בחוויית המטופלים הסטינג בעצם אפשר בחירה ויותר נינוחות ותחושה יותר מותאמת בכל מפגש מחדש, לעומת טיפולים אחרים שבהם הסטינג היה יותר חד משמעי והמסגרת הייתה יותר נוקשה. מעבר לסטינג הקונקרטי, תיאורי חוויות המטופלים כללו מילים כמו פתוחה, אלטרנטיבית, חומלת, מקבלת, ואת האפשרות לבחור בין התערבויות וכלים שונים בהם נעשה שימוש במהלך המפגש הטיפולי.
הממצאים בעצם פותחים צוהר לפרקטיקה שלנו בפסיכותרפיה גופנית, דרך תיאורי המטופלים, שמהם ניתן ללמוד שהשילוב בין החלקים השונים בא לידי ביטוי גם בשימוש בכלים שונים, כמו למשל דמיון מודרך או מגע, כן? זה כלים שעשויים להימצא בשימוש בטיפולים אחרים, אבל המרחב הייחודי בפסיכותרפיה גופנית מאפשר חוויה אחרת בשימוש באותם כלים. הדס, אני חושבת שלסטינג ולחלל יש יותר מקום. זה לא רק ישיבה על הספה, זה יכול להיות תנועה בחדר, עבודה על מזרן, ובאמת העניין של ההקשבה לגוף. אין עוד הרבה. עוד חוויה ייחודית, מדברת על השילוב בין חלקי העצמי. הזכרתי את זה קצת מקודם, נקודה מאוד חשובה, שעלתה גם מהמרואיינים עצמם. שילוב בין חלקי העצמי, הקוגניטיביים, הגופניים, הרגשיים, הרוחניים, עולה מהממצאים באופן שהוא ייחודי לפסיכותרפיה הגופנית. כל המרואיינים חוו את עצם השילוב כמשמעותי וכהבדל בולט מטיפולים אחרים. בר, עצם ההתייחסות לגוף ומה קורה לי בגוף בזמן שאני מרגישה דברים מסוימים הוא מאוד משמעותי. בפסיכולוגיה הרגילה הייתה התייחסות רק למה שאני אומרת, למילים שלי. פרקטיקת השילוב או האינטגרציה בפסיכותרפיה גופנית היא בעצם נמצאה כקריטית על ידי כל המרואיינים וכתהליך בסיסי שמאפשר רווחה. הדבר מצריך הקשבה, הדהוד והתמסרות של המטפל והמטופל. חוויות המטופלים משקפות בעצם את הקריאה למטפלים שמתמחים באינטגרציה הזאת. מתמחים באינטגרציה הזאת בגישור ובשילוב בין החלקים השונים של המטופל כישות מגיבה ומודעת. אלון, כאן מתמודדים גם בחלק של התחושות הפיזיות ובאופן הרבה יותר רחב, אם בכלל היה קיים בטיפולים אחרים שחוויתי, אבל במקביל גם לא מוותרות על החלק הרגשי והשכלי קוגניטיבי. לסיום, אז כאמור, המחקר תורם לבסיס המחקרי האיכותני של פסיכותרפיה גופנית, ונותן לנו מטפלים הבנה טובה יותר של התהליך אותו חווים המטופלים שלנו. כמו כן, המחקר עשוי לסייע בקידום הפסיכותרפיה הגופנית כמתודה טיפולית הראויה להכרה מצד מוסדות הבריאות בישראל. ואני בשלבים הראשונים של מחקר ההמשך בעצם, במסגרת לימודי הדוקטורט, אני חוקר את חוויית הטיפול בפסיכותרפיה גופנית, הן מנקודת המבט של המטופל והן המטפל. זאת אומרת, אני ארחיב את התזה בעצם, לכלול גם את המטפלים וגם עוד מטופלים ממקומות אחרים בעולם. מחקר יעקוב אחר החוויות הסובייקטיביות של אנשים שעברו טיפול בפסיכותרפיה גופנית, והדרכים בהן מטפלים בפסיכותרפיה גופנית מגדירים, מתארים ומפרשים את זהותם המקצועית. תודה. תודה למשתתפות ומשתתפי המחקר שהסכימו לשתף מעולמם הפנימי ומהחוויות שלהם ומהלב שלהם, שהחיו והנכיחו את המשמעות העמוקה של העקרונות והתהליכים בפסיכותרפיה גופנית. תודה מיוחדת לפרופסור אביהו שושנה על הנראות, הסבלנות והאמונה לאורך כל הדרך. תודה לכם על הסבלנות והערנות, ואני אעצור את השיתוף. אוקיי, אז אם יש תהיות, שיתופים, שאלות, מה שעולה לכם, אני אשמח. יניב, שומעים אותי? כן. כן. טוב, אני אגיד קודם כל, יניב, כל הכבוד לך. זה מרגש לראות את העבודת מחקר שעשית, את כל הסקירה הספרותית, את החשיבה. זה שירות עצום עבור הפסיכותרפיה הגופנית בכלל ובארץ. אני רוצה לחזק את ידיך
גם בהמשך, בדוקטורט, זה מאוד מאוד מרגש. יש לי הרבה מה להגיד בתוך הנושאים ובתוך הדברים, נשמור את זה לשיחה אחרת, אבל אני חושב שהפריסה שלך והעושר הזה שהבאת הם זה אלה שמעלים את כל הדברים לדבר ולקיים דיון על, אתה יודע, על איזושהי קרקע משותפת. רואים, מרגש. מה לקיים דיון שכולנו נשמע, לא בין שניכם. זה על כל מיני דברים, בין אם זה ההגדרות של פסיכותרפיה גופנית, כאמצעים או לא כאמצעים, לבין מחשבות על רומנטיזציה של הפסיכותרפיה הגופנית, לעומת אסכולות אחרות. יש כאן כל מיני דברים מאוד מאוד מסקרנים שאפשר לחשוב אותם. תודה רבה, רועי. תודה רבה, יניב. תודה. אני תזכור את כל כן, אני אזכור. אפשר לעשות ערב של הארגון, רועי ויניב, הכפפה אצלכם. צעד צעד. אני הייתי רוצה גם כן להגיד תודה רבה לך, יניב, על כל העבודה והאהבה שאתה נותן לעבודה של הפסיכותרפיה הגופנית, וגם תודה על התזה עצמה, הייתה לי את הזכות לקרוא אותה, ואני מאוד מאוד ממליצה לאנשים לקרוא את זה, ואני תומכת בך ובעבודה הזאת גם בארץ וגם במקומות שונים בעולם, ואני חושבת שמחקר כזה שעשית ומה שתעשה הוא מאוד מאוד חשוב, לדבר עם אנשים אחרים בעולם המקצועי שלנו היותר רחב, ולאפשר לאנשים גם גישה שכלתנית לעבודה שלנו, ולא רק רגשית וגופנית. אז אני חושבת שבאמת העבודה שלך מאוד מאוד מוסיפה, והצורה שהגשת אותה היום בערב הייתה מופלאה ומרגשת, ואפשר להרגיש את האהבה לזולת שיש לך. תודה. תודה רבה. טוב, אני אגיד גם שאני ממש ממש מתרגשת, כבר אמרו מבחינתי גם ענת וגם רועי, אבל זה ממש ממש רגש אותי לראות שזה לא רק אתה יודע, בקליניקה שלי שאני רואה את זה, שומעת את זה, חושבת ככה, אלא שההדהוד מהמטופלים הוא כזה שמאוד משקף את האמונות שלי אז אני ממש חושבת שזה הכי מרגש אותי בעולם, ושאתה עושה שירות חשוב גם עבור כולנו, אבל גם באופן אישי אני רוצה להגיד תודה. זה חשוב. תודה. אני רוצה גם להצטרף לכל מי שדיבר פה. זה היה לי ממש מדהים, יניב, כאילו קודם כל באמת העברת את זה בצורה מופלאה, כי זה בסופו של דבר זה די תיאורטי ויכל להיות קצת משעמם, וזה לא היה לרגע. הייתי כולי בככה ריתוק, בעיקר כי אולי כמו שסיגלית אמרה, זה הרגשה פתאום של undoing aloneness כזה. זאת אומרת, זה ממש כל מיני מחשבות וכל מיני הרגשות שיש בתוכי, ובנוסף לחוויה בתוך הקליניקה, ההגדרות, הערפול, הבלבול של המקצוע שלנו, שאין לו את המסגרת המאוד ברורה, ופתאום לשמוע את זה בפה מלא, בהמשגה ברורה, בלי להתבייש, להגיד את זה כמו שזה, ולשים את זה ממש בצורה ברורה בתוך התמות, לא יודעת, זה ממש סידר לי את הכל בראש ככה, ונתן לי הרגשת שייכות מאוד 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 נעימה, וממש תבורך על זה. אני באמת חושבת שאתה לוקח את כולנו צעד קדימה. תודה רבה. אני גם רוצה להגיד תודה. היה מרתק, היכולת שלך להביא את זה באמת נאמר כבר עם המון אהבה ותשוקה למה שאתה עושה, ואני בעיקר מעבר להנגשה, יש לך יכולת גם להנגיש את זה בצורה שהיא מרתקת ומעניינת וסופר משמעותית,
ואני יוצאת דווקא עם תחושה גופנית של איזה מקום של רווחה, ואני יוצאת ככה עם איזה טעינה ואיזה מקום של נשימה, כאילו עם איזה מכל כזה שיש בו הרבה מקום. אני יוצאת מהמפגש עם תחושה גופנית מאוד מאוד נעימה להמשך. זה ממש אפשר להרגיש את הדברים שאמרת מחלחלים פנימה, לתוך הגוף. תודה. וואו, לימור, תודה רבה. לא יודעים נראה לי לימור הייתה מורה. אני לא פסיכותרפיסטית גופנית. אבל היא הייתה מורה שלי פעם. אני עוסקת בהתמקדות בין השאר, אבל כן. תודה. די, חוץ מפידבקים וזה, מה עם שאלות? יש לי גם שאלה, יאללה. שהיא פידבק, אבל אני לא אשאל אותך שאלות בשעה כזאת, אבל אני אגיד לך תודה. אני קצת לא מרגישה טוב, ואין בעולם מצב שהייתי באה לאיזו הרצאה היום חוץ משלך. אז גם תודה עליך ברמה האישית, וגם תודה עליך ברמת הארגון, וגם תודה עליך ברמת העיסוק. היה מרתק. ולא פישלת. חששת? לא פישלת. הכל טוב. ואני ממש מחכה ונרגשת מהדוקטורט שלך, ואיזה כיף שאתה חלק מכל הדבר הזה. תודה. לכולם, לכולנו. גם לך. אני לא יודעת אם זה, סליחה. אני לא יודעת אם זה אפשרי, אני רשמתי את זה בצ'אט, אבל אם יש ככה מאמרים שהם משמעותיים, ולי נגיד ספציפית יותר חשוב באמת, משהו מחקרים שהם יותר באמת קליניים כאלה, אם אתה יכול לחבר אותנו, זרקת משהו אולי שבאמת בסוף התזה אפשר לראות את הדברים, אבל אולי ככה כדי שלא יהיה too much, תיתן לנו איזו המלצה על איזה 3-5. אפשרי? מי שמעוניין יכול לפנות אליי ונמצא. יש מספיק מה לקרוא. אוקיי. אני יש לי אגיד, סליחה, שלום. אני רק רוצה להגיד שאני יוצאת גם עם תחושה מאוד חזקה של רווחה, ואני מרגישה שיש משהו במנגינה הייחודית שלך, יניב, שנותן באמת השראה להוות את המנגינה הייחודית שלי בעולם. יש בך משהו שהוא באמת מרגש וגורם לי להרגיש בבית שלי. אז אני מודה לך, ואני באמת מרגישה זכות גדולה שאתה ככה, ופגשתי אותך בעולמנו. אז אני לוקחתי את ההשראה שלך, ואני מרגישה שכולנו זכינו. תודה. אני גם רוצה להגיד לך תודה. מה? לא, תקבל את כל האהבה הזה, עוד זאת, לספוג אותה, כי באמת מגיע לך, עשית פה עבודה מדהימה ומרגשת, ואני חושבת שבעצם מה שאני קיבלתי מההרצאה הזאת, זה בעצם, כל מה שאמרת זה דברים שאני יודעת דרך הניסיון שלי במשך השנים, כלומר, לא יש פה שום דבר שהפתיע אותי, אבל הקיבוץ של זה ביחד, התתי נושאים שנתת, ההגדרות, הסידור של הדבר עצמו, הבהיר לי הרבה מה אני עושה בקליניקה, ומה אנחנו עושים בקליניקה. פתאום זה נתן לי תחושת שייכות, וגם איזושהי גאווה ייחודית כזאת, כלומר, אוקיי, עכשיו אני מבינה במה אנחנו שונים משאר המטפלים. ואני חושבת שזה נורא נורא חשוב, ואני אומרת את זה גם מהכובע שלי כמי שמלמדת בהכשרה וכמי שמדריכה. אני חושבת שהרבה אנשים באמת לא מבינים את הייחודיות שלנו מול סוגי טיפול אחרים, מה אנחנו באמת עושים, מה הידע הספציפי שלנו תורם, או מאפשר לנו לעשות, שאולי בסוגי טיפול אחרים זה לא מתאפשר. ואני חושבת שזה מחקר שנורא חשוב שהוא ילמד גם כן עבור אנשים שנמצאים בהכשרה, כי הרבה באמת יוצאים בלי ההבנה הזאת של במה אנחנו שונים, מה זה בעצם פסיכותרפיה גופנית. כי יש המון הגדרות שמפוזרות בכל מיני מקומות, ואיכשהו פה אספת את זה למין צורה כזאת
שהיא פתאום ממש מתיישבת בתוך הגוף, היא בהירה. ועבורי, אחרי הרבה מאוד שנים שאני כבר מטפלת, זה פתאום עשה שכל, או עשה תחושת גוף, או הכל ביחד, איזה משהו שהוא מאוד אינטגרטיבי, שפתאום מתיישב לי בפנים, אז תודה על זה. תודה רבה. מאוד משמח לשמוע. לי יש שאלה אליך. כן. מה הביא אותך בעצם לחקור את מה שחקרת? למה החלק הזה היה מעניין לך לעשות את התואר השני איתו ולהמשיך הלאה? כן. זה היה תהליך חשיבה משותף עם המנחה שלי בעצם. אני באתי עם כמה הצעות שהיו יותר ספציפיות לפרקטיקה הקלינית שלי, נגיד בנושא חרדה או בנושאים אחרים, ותוך כדי השיח איתו הבנתי, בעצם הוא עזר לי להבין, שיותר נכון להתחיל מההתחלה, להתחיל ממש מהבסיס, להבין מה קורה בדבר הזה שאנחנו עושים, כן? ולהבין את זה מהזווית של המטופלים, ולאו דווקא של אנשי המקצוע ואנשים שהם כאילו שוחים בחומר, נקרא לזה, כן? אז בעצם זה מה שהוביל אותי לשם, ועכשיו בעצם ההרחבה היא להעמיק את ההבנה של החוויה של המטופלים, ולהוסיף מה קורה לנו, מה המשמעות של להיות מטפל בפסיכותרפיה גופנית, כי אנחנו לא פסיכולוגים, ואנחנו... זאת אומרת, מה זה הדבר הזה, כן? איך אנחנו מסתובבים בעולם עם הדבר הזה? אותי זה מרתק, זה עוזר לי, כי אני בא לזה גם כמטופל וגם כמטפל, ואני פשוט, זה פתח לי עולם, ובגלל זה החלטתי גם להמשיך, כי זה פשוט כל כך מעניין. אז יניב, אתה דיברת על זה שהסטינג קצת גמיש, ואנחנו פה בכל מקרה נשמור על סטינג, ואמרנו שנסיים ב9:30, אז תודה רבה, ותודה רבה על האפשרות, ובאמת תודה על היותך, ותודה על היותנו, אז, ותודה לכולנו, שיהיה לכולנו בשורות טובות וימים שפויים, כן. תודה רבה. אמן, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה.